שמונה דרכים איך מדיה דיגיטלית יותר עוצמתית משיווק. השימוש בגישת המדיה כדי לבנות קהל אונליין היא הרבה יותר חכמה מטקטיקות שיווק ופרסום. ולא בגלל שיש כאן איזה טריק במדיה, אלא בגלל שזה נותן לאנשים מה שהם רוצים ובפורמט שהם מעדיפים. איך? ובכן, אחד, זה הכל עניין של הצגת הדברים. ומה שנראה כאן עכשיו בקצרה זה שמונה דרכים לבניית פלטפורמת המדיה הדיגיטלית שלך שיעשו את העסק שלך יותר משפיע, משכנע ורווחי. עכשיו הזמן לבעוט את הקונספט המסורתי של השיווק והפרסום הצידה. מוכנים? הנה, הניסיון לשכנע מישהו בגילוי לב הוא הרבה פחות משכנע מצורות השפעה מעודנות אחרות. נראה סותר, נכון? שוב, הניסיון לשכנע מישהו בגילוי לב הוא הרבה פחות משכנע מצורות השפעה מעודנות אחרות. ובכן, אתה רוצה להציג את המסר שלך בתוך תוכן שאנשים באמת ירצו לשים לב אליו, ולא לארוז אותו בתוך מסר שיווקי משעמם שרק יגרום להם לברוח ממנו. לדוגמה, כמה מהדברים המשפיעים יותר שראיתי והשפיעו עליי איך אני רואה את העולם היום ואיך אני מחליט, הם דווקא דמיוניים ובדיוניים. ומה איתך? 2. הדגם סמכותיות, אוטוריטה. אל תדבר על כך. יצירת תוכן במדיה בונה את הסמכותיות, האוטוריטה והמומחיות שלך על ידי הדגמה על הבמה העולמית, כך שכולם רואים. ויותר מכך, לעולם לא תזדקק לטעון למומחיות שלך, כי אנשים אחרים יעשו את זה בשבילך, ובדרך הרבה יותר אמינה. האם הרעיון של קידום עצמי גורם לך לאי שקט או עצבנות? אם כן, עזוב את זה, ותן למדיה שתפרסם לטוות את רשת הקידום עבורך. הוכחה חברתית היא בהפצה חברתית. ובכן, בניגוד לאמונה הנפוצה, אתה לא צריך להיות ויראלי בטירוף כדי ליהנות מהפצה חברתית, כי התוכן שלך הופך אותך לאובייקט חברתי שמתפשט ומתרחב, ולעיתים זה הרבה יותר עוצמתי אפילו מעסקת טלוויזיה. כי הקהל עצמו מפיץ מה שהוא אוהב ומוצא שימושי יותר מאשר ניחוש מוצלח של איזה מנהל מדיה עלום. אוקיי, אבל מה זה אובייקט חברתי? ובכן, יוצר הביטוי הוג מקלאוד כותב שאובייקטים חברתיים הם השיווק של המחר. האובייקט החברתי, בקצרה, הוא הסיבה ששני אנשים מדברים זה עם זה, בניגוד לשיחה עם מישהו אחר. בני אדם הם חיות חברתיות, אנחנו אוהבים להתרועע, וכשאתה חושב על זה, צריך תחילה שתהיה סיבה כדי שזה יקרה. וסיבה זו, הצומת ברשת החברתית, הוא מה שאנו מכנים האובייקט החברתי. תן וקבל. סוציולוגים אומרים שכל החברות האנושיות עונות לעיקרון שכולנו מחויבים לתת חזרה, לגמול ולתגמל. ההפצה של תוכן חינמי בפלטפורמות המדיה שלך יוצרת יחסים מתמשכים עם הקהל, יחסים שיוצרים תמונה מושלמת של נדיבות והדדיות. לאהוב זה באמת פשוט, ובמילים פשוטות, אנחנו אוהבים לעשות עסקים עם אנשים שאנחנו אוהבים. בזמן יצירת תוכן למדיה לקידום העסק שלך, המפתח להרוויח את האהבה הזו, הלייק הזה, מגיע משני דברים. א', מיקוד חזק בלעזור לאחרים. ב', כל אנושי שאפשר להתייחס אליו וגם לטעות או לכתב. אז היה אהוב. 6. שים את הרגל הדיגיטלית שלך בדלת של הלקוח. מבחינה פסיכולוגית, אנחנו מתנהגים בעקביות לאור התחייבויות ומעשים קודמים. וחשוב לסגור זאת בזמן חשיבה ותכנון הצעדים שיכניסו את הלקוח הפוטנציאלי שלך לקהל שלך בדרכו להיות לקוח משלם. וכל צעד כזה הוא מחויבות נוספת של אמון וביטחון בך, וכל צעד כזה שיביא סיפוק בתורו משנה אותך מבחירה או אפשרות לבחירה ההגיונית היחידה. אז מהו הצעד הראשון כדי לשים את הרגל הדיגיטלית שלך בדלת של הלקוח? צור מדיה שאנשים באמת רוצים ולא פרסומים שהם יתעלמו מהם. 7. ספר לי סיפור. היכולת לספר סיפורים היא אחת מצורות ההשפעה העוצמתיות ביותר
עלי אדמות. וכשאתה מספר את הסיפור הגדול, כלומר סיפור שהלקוחות רוצים לשמוע, אבל הם עדיין לא יודעים, העסק שלך יכול להמריא. והנקודה כאן היא לעשות כל מה שניתן כדי לספר סיפורים טובים יותר בגישת המדיה תחילה. וכשתעשה זאת, תגלה מהר מאוד שאתה אדם מאוד משכנע. ושלא כמו בפרסום, גם תקבל את הרשות ליצור קשר עם הקהל שלך בכל פעם שתרצה לספר סיפור חדש. שמונה ואחרון, תחנך להשפעה. חשוב על כך לרגע. מורים הם למעשה חלק מהאנשים המשפיעים ביותר בעולם. כל אדם שמלמד אותך משהו תוך יצירת הבנה וידע, משנה את צורת החשיבה שלך לנצח. ומה אם אסטרטגיית השיווק שלך תהיה להיות המורה הטוב ביותר שתוכל? האם תעדיף שיקיר אותך כהמורה האהוב ביותר במקום האדם שמוכר משהו למישהו? גם אני חשבתי כך. אז הנה, ראינו בקצרה שמונה דרכים שישנו את העסק שלך באופן משמעותי בעזרת בניית פלטפורמת המדיה הדיגיטלית שלך.